טוב, יגאל שואל, מה זה שיריים של צדיק? אני יכול להגיד לך שבחסידות שיריים של צדיק זה דבר גבוה מאוד. האדמו"ר מגור פעם אמר שאדם שאוכל משיריים של צדיק, כל עוונותיו נמחלים, הוא נהיה אדם אחר, המוח שלו נפתח, פתאום הוא יודע את כל הארי, יודע, אתה מתחיל ללמוד ש"ס, מתחיל להבין. שיריים של צדיק זה דבר גדול, רבותי היקרים, צריך להבין את הנקודה הזו. אני אספר לכם סיפור, מה זה שיריים של צדיק, רבותיי, תשמעו אותו. בדרכו של הרב בצלאל לארץ ישראל, הוא הפליג באונייה כמובן. במשך ההפלגה, הוא הסתגר בתא שלו, התקדש, התעלה, למד תורה. כן, כמובן, עלה במדרגות הקדש, כרגיל, התקדש, התעלה, כולם יודעים פה מי זה הרב בצלאל. ביום השלישי להפלגה, פרצה רוח שערה. הרוח שערה התחילה לטלטל את האונייה, וכל רגע עמדה לטבוע. אנשים שהיו על האונייה היו גויים, רצו אל הרב חובל, אמרו לו, תדע לך, יש כאן צדיק גדול, ראינו אותו עולה לאונייה, כדאי לך ללכת אליו, אנחנו אומרים לך, אם תלך אליו, הכל יסתדר, כי אנחנו עוד מעט מתים כולנו. הוא לבש את הכובע הזה, כי בכל זאת, כאות כבוד, הוא היה גוי, אבל... הלך לתא של הבבא סאלי, דפק לו על הדלת. אמר לו, כבוד הרב, המצב קשה מאוד, אנחנו כולם עומדים פה לטבוע, כולם עומדים פה למות, חבל על הזמן. אנחנו מבקשים לך, כבודו, תעשה משהו, בבקשה, אני מתחנן לפניך. הבבא סאלי היה רגוע, אמר לו, אל תדע, הכל בסדר. הלך לתא שלו, הוציא את הכוס קידוש. כן, היה לו כוס קידוש של הסבא של רבי יעקב אבוחצירא, הוא היה מקדש עליו כל ליל שבת. הוא לקח את הגביע. וכמובן מזג בו קצת יין, ברך עליו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן, שתה מעט מהיין, שפך את הנותר בתוך הים, קצת זרק לתוך הים, וברגע שנשפך היין, רבותיי, הים נעשה כמו, היה שקט כמו רעי, שום כלום, היה נח מזעפו, השר של הים של טלטל את האונייה ברח מהפחד של השיריים. וכל האונייה רבותיי דיברו על זה. כשהגיע הבבא סאלי לארץ ישראל, היו שם אלפים, אלפים חיכו שם. כשנודע להם הסיפור הזה, כן? אמרו שם גדולי הצדיקים שהיו שם שחיכו לו, יהי רצון שנזכה לשיריים של הבבא סאלי הקדוש. כמו שהיה נח מזעפו, ככה היה היצר הרע שלנו ינוח מזעפו, שהוא מטלטל אותנו ממקום למקום. רבותיי יקרים, עכשיו אתם מבינים מה זה שיריים של צדיק. יהי רצון שנזכה לשיריים של צדיק, רבותיי. חזק וברוך.